לא מפחד לדבר על כסף, אתה מאוד מאמין בשירות שאתה נותן, אתה מאמין שאתה הולך לשנות את החיים של הלקוח שלך בצורה כזאת או אחרת, והמטרה היא באמת להראות ללקוח תמונה, ופחות להתעסק במצב של מחיר מוצר, מחיר מוצר, כי אז אתה בעצם בעולם של שפע שיש לך המון המון מתחרים, אתה נמצא בבעיה, ואתה בסוף מתחיל לעשות הנחות, ולתת בעצם את המוצר במחיר שהוא אחר כך אתה מתבאס ממנו, ולא באמת משקף את היכולות שלך, וכמובן הרבה מאיתנו גדלו בבית שלהיות עצמאי זה מסוכן, ואחר כך אנחנו גם ככה מתנהגים בעסק שלנו. אז המטרה שלי זה באמת להראות איפה הכסף, טוב לא נפתח הקובץ, להראות בעסקים איפה הכסף, הרבה עסקים מתמודדים עם מצבים שהם בעצם עובדים על הנייר הם מרוויחים, אבל בחשבון הבנק כל הזמן יש מינוס, והם לא מצליחים בעצם לראות את הכסף, ליהנות ממנו, ואיך הם אומרים, במיוחד בעסקים שיש עובדים, אז אומרים, העובד מרוויח יותר ממני, בסוף אחרי מס הכנסה, מע"מ, כל השולמנים למיניהם, לי לא נשאר כלום, הרבה פעמים בכלל גם לא יודעים לבדוק כמה יש לנו, הכל זה עניין של תחושות. אז יש שלושה סוגים של טיפוסים של כסף, יש את הבת יענה, אותם אנשים שככה תומנים את הראש בחול, מבינים שהכל בסדר כי העסק עובד, אבל הם לא יודעים בדיוק מה נכנס, כמה נכנס, לא כל כך אוהבים את חשבון הבנק, מספרים לעצמם סיפורים שהם עשו שלוש יחידות מתמטיקה בבית הספר, לא מתאים למספרים, יש להם את הרואה חשבון, הם הולכים אליו בסוף השנה, בנובמבר, דצמבר, מתישהו שם לקראת סוף השנה הכי רחוק שרק אפשר, חותמים מהר מהר על הדוח ויוצאים ממנו. יש את הנזיר שבכלל חושב שכסף זה דבר תמה, מרגישים ככה שהשליחות של בעצם רוצים, יותר אוהבים את השליחות, אבל עד הכסף, בכסף פה הם ממש ממש לא אוהבים את עסק עם כל הנושא הזה של שיווק, מחירות, לקדם את העסק שלהם, שזה החלק הכי קריטי והכי חשוב בעסק, ויש שם חושבים את אלה שבאמת יודעים כל שקל איפה נמצא, הם גם כשהם ישנים בלילה, הכסף שלהם עושה כסף, והם בעצם כל הזמן בשליטה, וגם ככה העסק גם בבית, וגם ככה העסק שלהם נראה. אז בשלב ראשון אני, מבחינת מדידה, אני מאוד ממליצה, גם לראות קודם כל מה יש לנו, מה הנכסים, מה ההתחייבויות שלנו, כמה כסף שלנו בחשבון הבנק, פקדונות, תוכניות חיסכון, ניירות ערך, כמה יש לנו בקופות גמל שלנו, פנסיה, השתלמות, אם יש לנו נכסים, נכס מניב כמו דירה, בית שאנחנו מזכירים. אז כמובן נעלות את הכל, את כל המספרים שבאמת נראה, כי הרבה פעמים אנחנו יכולים, כשאנחנו צריכים למנף, אנחנו צריכים כסף והלוואה, אנחנו יכולים למנף את הנכסים שכבר קיימים לנו, ולפתוח מה שנקרא תחרות בין הבנקים, ולקבל ריביות טובות. כמובן נושא של הכנסות והוצאות, להיות בשליטה, להבין מה השירותים שלנו, מה המוצרים שאנחנו נותנים, וכן הלאה, ובאמת מה הפעילות מימון, יש הרבה עסקים שבעצם מאוד מאוד ממונפים, הם כל הזמן לוקחים הלוואות לסגור את החודש, ובעצם הם חונקים את התזרים מזומנים שלהם. עכשיו, בעצם מה זה תזרים מזומנים? זה למעשה דוגמה של תזרים מזומנים, אני מאוד מאוד ממליצה שהם המון המון תוכנות, חלקן חינמיות, חלקן שולות כסף, שהם בעצם בונים לכם את האקסל הזה, מושכים את הדפי בנק שלכם ובונים לכם את תמונה של תזרים מזומנים, מאוד מאוד קל, זה דוגמה של תזרים מזומנים, לדוגמה של לקוח, ובעצם מה אני רואה פה? אני רואה בעצם, אני משקף את מה שקורה לי בחשבון הבנק, לא בערך, לא זה, אני יודעת בדיוק מה נכנס, איך אני, אם אני, יש לי סליקה של לקוחות בכרטיסי אשראי, צ'קים, מזומן, אני עובדת עם מוסדות וכדומה, אני יכולה לראות בדיוק מה הפעילות החודשית שלי, איך הכסף מתקבל, אני עובד עם דוח גבייה מסודר, מה ההוצאות שלי, רגע, מה ההוצאות שלי, אם יש לי עובדים, כרטיסי אשראי, הוראות קבע וכו', הוצאות מימון, אני ממש רואה במספרים, אני יכול גם לנתח, ויש הרבה פעמים שאני כמובן צריך לבוא ולראות אם העסק צריך לגייס אשראי, האם אני צריכה להכניס הלוואת בעלים, האם אני רוצה להשקיע בכסף, להחליף רכב, לגייס עוד עובדים, לעשות תוכנית שיווק משמעותית. אז דרך התקליט הזה שנקרא תזרים מזומנים, אנחנו יכולים לקבל החלטות אסטרטגיות מאוד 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 חשובות, לא לפי תחושה, זה נותן שקט, זה מעיף עסקים קדימה, בין אם זה עסק קטן, בין אם זה עסק גדול, וזה בעצם נותן לנו אוויר לנשימה, כי אנחנו תמיד יודעים מה המסגרות שלנו, האם אני עסק גדל, אני צריך להתאים את המסגרות שלי, ולא להיכנס ללופ של מול הבנקים, שמצב לא נעים, או מצד שני, לא לעשות פיתוח עסקי, כי אני חי בערפל ואני לא יודע האם כדאי, לא כדאי, האם יש לי כסף, אין לי כסף, איך להתארגן, זה אחר כך משפיע גם על הפיתוח העסקי שלי. יש לנו בעצם, אני רוצה לרגע לחדד את ההבדל בין אנשי התפקידים שלנו, אז יש את מנהלת חשבונות, בדרך כלל בעסקים היותר קטנים, מנהלת חשבונות נמצאת אצל הרואה חשבון, זאת אותה מנהלת פקידה שאנחנו נותנים את הסקית, שתעשה לנו את המע"מ,
היא מקלידה את החומר באופן מאוד מאוד טכני לתוך המערכת, אם יש לנו עובדים אז היא עושה לנו את החישוב של השכר, יש את הרואה חשבון שמייצג אותנו מול שלטונות המס, מה המס הכנסה, אם יש לנו דיון מול מס הכנסה וכדומה, ויש את היועץ העסקי והפיננסי שהוא בעצם כמו פייסר בריצה, הוא איתך בקבלת החלטות, יש המון עסקים שיש להם המון המון תכניות, אבל הם לא מצליחים להוציא אותם לפועל, אז היועץ הפיננסי, היועץ העסקי, עוזר לך להוציא את החלומות שלך לפועל, עוזר לך לקדם ממש להוציא את הדברים אל הפועל, לעבוד עם כלים מאוד מאוד חשובים, כמו תחזיות עסקיות, כמו לעשות מיתוג, לעשות שיווק, לא להסתמך רק מפה לאוזן, גם אם אתה עובד נהדר, וזה בעצם התפקיד שלנו, בעצם לגרום לבעל העסק רגע שנייה להרים את הראש מהשוטף ולחשוב אסטרטגית, איפה אני נמצא היום ואיפה אני רוצה להיות עוד חצי שנה, עוד שנה, עוד חמש שנים, לאן אני רוצה לקחת את הדבר הזה שנקרא העסק, האם אני רוצה להתרחב, אני רוצה שיהיה תחתי עובדים, בשביל זה אני צריך לפתח מנגנון, שיטה, מאוד מאוד לחשוב, יש הבדל אם זה עסק בהתחלה או עסק שכבר רץ שנים, זה מאוד מאוד חשוב ככה למתוח את העסק ולא לדרוך במקום ולהיות בסטגנציה. זהו, ואני תמיד אומרת, המגבלה היחידה שלך היא אתה, אתה צריך ככה באמת להוציא את הדברים אל הפועל ולהתקדם, אנחנו רואים את זה אצל אנשי עסקים שמגיעים כמו רמי לוי, ואנשי עסקים שככה באמת כל הזמן מתקדמים, ואנחנו כל פעם מפתיעים אותנו ונכנסים לעוד תחום, הנה פלאפונים, הם בעצם לא דורכים במקום והם מתקדמים. אדם הוא סיפור הצלחה, אם הוא קם בבוקר, הולך לישון בלילה, ובין כמעט לשנה הוא עושה רק את מה שהוא אוהב. תהיה לנו עסקים בעוצמה, קריזמטיים, עם אנרגיה, תודה רבה על ההקשבה. תודה.